רקטור המכללה, אורחות יקרות, פרופסור נילי כהן, כבוד השופטת איריס ילוטוביץ' סגל, פרופסור לכר פריגת, חברי סגל, קהל יקר, ברוכים הבאים לכנס. הכנס שאנחנו מקיימים היום ממלא שתי מטרות חשובות. בראש ובראשונה זה ערב עיון לרגל השקת ספרו של פרופסור מרגלית, קביעת הורות משפטית בהסכמה בישראל. לא בכל יום אנחנו מתברכים בכך שחבר סגל בכיר מוציא לאור ספר, אבל כשזה קורה ברור שאנחנו שמחים וגאים מאוד לציין את זה. השקת הספר מאפשרת לדבר מעט על פרופסור מרגלית, למרות שהוא לא רצה בכך. יש לי הרגשה שמה שאומר כאן לא משקף רק את מה שאני חושב, אלא את מה שחושבים רבים הן בקרב הסגל של בית הספר, והן בקרב קולגות מתחום דיני המשפחה. כמי ששותף לחלק מתחומי המחקר של פרופסור מרגלית, אני יכול לומר מתוך ידיעה אישית, שפרופסור מרגלית הינו אחד מהחוקרים החשובים והמוכרים ביותר היום בישראל בתחום דיני המשפחה. מדובר בחוקר פורה מאוד, בעל השפעה רבה, הן על חוקרים בתחום דיני המשפחה, והן בשדה המשפטי. מאמריו של פרופסור מרגלית מצוטטים ונזכרים עשרות רבות של פעמים בפסיקה, החל בפסיקות של בית המשפט העליון, עבור בבתי המשפט המחוזי, ועד כמובן בפסיקות של בתי המשפט לענייני משפחה. מעבר לכך, לערב הזה הגיעו אנשים בכירים מאוד בעולם המשפט, הן מהצד המחקרי והן מהצד של מערכת בתי המשפט. בנוסף, אנו חולקים את ארגון הכנס עם מחוז מרכז של לשכת עורכי הדין, כשעומדים בראשו עורך דין רומי קנבל ועורך דין שמעון חסקין, הם בעלי משרדים מובילים בתחום דיני המשפחה. כל זה מעיד כי ההשפעה של פרופסור מרגלית ניכרת הן בקרב קהילת החוקרים והן בקרב קהילת עורכי הדין בתחום. אין להתפלא על כך. תחומי המחקר של פרופסור מרגלית לא יורדים מסדר היום הציבורי. כך השקת ספרו מאפשרת לנו למלא אחר המטרה השנייה של הכנס. דיון בסוגיה משפטית, חברתית וציבורית שלצערנו, לאחר השביעי באוקטובר, הפכה לקריטית וחשובה אף יותר. הסוגיה של שימוש בזרע וביצית של אנשים שנהרגו או נפטרו. סוגיה זו נדונה גם בימים אלה על ידי הכנסת, כאשר בקשות בנושא הזה מוגשות באופן רציף לבתי המשפט בשני העשורים האחרונים. בטרם אסיים את דבריי, אבקש להודות לכל מי שתרם לקיומו של הערב הזה. ראשית, כמובן, לעורך הדין קנבל וחסקי והצוות של לשכת עורכי הדין במחוז מרכז. מהצד של המכללה, תודות לאנשי מדור הלוגיסטיקה בראשות דור פיקסלר ואנשי מדור מחשוב. תודה ענקית מגיעה כמובן לצוות המזכירות של בית הספר למשפטים, לרינת נעים, אליז יאנה ואליז אבלד, וכמובן לרכזת המנהלית של בית הספר גברת גלית ציבוני. ותודה אחרונה חביבה כמובן לסגניתי דוקטור דניאל אסרף על הסיוע. אני בטוח שמחכה לנו ערב מרתק. עורך דין קלאבל, בבקשה.